אוקיי, אנחנו ממשיכים. שימו לב, אני אראה לכם על המסך, אני אשב פה על המחשב שלי, אבל אתם תוכלו לראות על המסך את מה שאני עושה. מה שאתם אמורים לראות זה את הדבר הזה, זה התוכנה 80, רגע, 80, MU8086, זה מה שוב, זה מה שאני משתמש כרגע. חבר'ה, להקשיב, שקט. אני מפעיל כאן כרגע את ה-New, אני רוצה עכשיו לכתוב תוכנית חדשה, ואני אבחר את התוכנית מ-EXE Template. אוקיי? ואז אני מקבל את הדבר הבא. שימו לב שאם אני בוחר New אחר, הטמפלייט, התבנית נראית טיפה אחרת. אוקיי? אנחנו תכף נדבר על זה שנייה, רק רגע. כן? וכולי, זה בביטים וכולי. דבר נוסף שאני רוצה להראות לכם, זה שיש כאן examples. יש כאן תוכניות באסמבלר, כתובות כבר, ואתם יכולים, הנה תוכנית Hello World, ככה נראית תוכנית באסמבלר. ככה זה רק לכתוב Hello World? זה בשביל לכתוב Hello World, כן. אמרת זה יותר קל. לא, אבל רגע, פה יש פה שאלה. איזה מצחיק. עוד שאלה, כן, שאלות. אבל הירוק זה רק Hello World. נכון, נכון. את ה-EXE, כן. היית מה זה? לא, למטה. עדיין, לא. למטה כלום. תשאיר את זה כמו שזה. אוקיי, בואו נמשיך. עכשיו, אני כרגע רוצה שאנחנו נכתוב ביחד תוכנית חדשה, אבל חשוב לי שתראו בטמפלייט וננסה להבין מה קיבלנו. אז New, רגע, New, EXE, וננסה להגדיל את זה קצת. אוקיי, כולם רואים את זה? New EXE, כן. איך מגדילים את זה? אני לא יודע, אני לא בטוח שאפשר. טוב, שימו לב, חברים, בואו נתקדם. אנחנו עכשיו, איך אומרים, בעניין עצמו. כשאני מתחיל לכתוב תוכנית, קודם כל, אם תשימו לב, יש כמה סוגים של New, נכון? היה לנו New Com ו-New EXE, ויש עוד כל מיני דברים שאני יכול לסדר, כי באסמבלר אני ממש צריך להגיד לו בדיוק איך תראה תוכנית ההרצה, איפה היא תעבוד, באיזה מרחבי זיכרון, אני צריך להגיד לו המון דברים. אנחנו כרגע בוחרים בטמפלייט של ה-EXE, כי בה אפשר להסביר הרבה מאוד דברים, יכול מאוד להיות שבעתיד תוכלו לבחור מודלים אחרים, אני לא נכנס לזה כרגע. בואו נסתכל איך נראית תוכנית אסמבלר, שהתוצר שלה יהיה תוכנית הרצה נקודה EXE. נקודה EXE. על איזה CPU היא תרוץ הנקודה ה-EXE הזאתי? על 8086 בלבד, כן? זה לא EXE אמיתי אצלנו, בסדר? זה לא, בוא נגיד ככה, אם אני אקח את ה-EXE הזה ונסה להריץ אותו על המחשב שלי, הוא כנראה לא יעבוד. בסדר? הוא יכול לעבוד רק על ה-8086. דבר ראשון שאני רואה כאן זה את הנקודה פסיק, Multi-Segment Executable File Template. זוכרים מה זה הסיגמנט? מקטע. זוכרים, יש קוד סיגמנט ודאטה סיגמנט וסטאק סיגמנט, אלה מה שדיברנו עליהם, ויש עוד סיגמנט אחד. בקיצור, אלה אזורים בזיכרון שמכילים אחד מהם את התוכנית, אחד מהם את הדאטה, אחד מהם את המחסנית. אז זה התוכנית, זה הטמפלייט, זה המבנה. הדבר הבא שכתוב זה דאטה סיגמנט. מה זה דאטה? דאטה פה זו מילה שמורה, קוראים לזה, זה איזשהו, נקרא לזה ככה, זה נקרא לייבל, זה כמו משתנה ב-C, משתנה שקוראים לו דאטה,
והוא מסוג סיגמנט. עכשיו גם דאטה היא כמובן מילה שמורה, זאת אומרת זה סיגמנט מיוחד, זה סיגמנט המידע, ככה הוא מוגדר. תזכרו תמיד שב-C אם אני כותב כאן איזה מילה לפני הפקודה, כן, למשל כאן סטארט וכולי, זה מין סוג של מציין שם. במקרה הזה זה לא לייבל ממש, אלא זה באמת סיגמנט ששמו דאטה. מה זה אומר? שבמקום הזה יישמרו המשתנים. יש לי כרגע כאן משתנה אחד שקוראים לו PKEY, זה השם של המשתנה. אני יכול לרשום שמות של משתנים שיקל עליי להבין את מה שכתבתי. הוא מסוג בייט, או יותר נכון רצף של בייטים, וברצף של הבייטים האלה כתוב ככה: בבייט הראשון P, בבייט שאחריו R, בבייט שאחריו E וכולי, פרס any key ודולר בסוף. ברור מה כתוב כאן? בעצם מה שכתוב כאן זה איזושהי חתיכת זיכרון, שזה בעצם בדאטה סיגמנט, דאטה סיגמנט, וכתוב פה שיש כאן משתנה שקוראים לו PK, כן, איזשהו פרסקי, כן, שכתוב בו ככה, P, R, E, S, S, רווח, A, N, Y וכולי, ובסוף דולר. האם זה מה שכתוב בזיכרון? האם זה מה שכתוב בזיכרון? למה לא? למה כן? רק אפסים ואחדים. אז מה יהיה כתוב כאן במקום ה-PRES? אפסים ואחדים שהם הקוד אסקי, כן? הקוד אסקי של האותיות האלה. הקוד אסקי זה מספרים שמציינים אותיות. P זה למשל יהיה המספר הדצימלי, משהו כמו 85 נגיד, מעבירים את זה לבינארי, וכאן יהיה כתוב הבינארי של P. אוקיי? אני יודע שזה מייצג, אני המתכנת יודע שרשמתי כאן בעצם משהו שמייצג אותיות. אבל התוכנית, הזיכרון, אין לו מושג. כתוב כאן אחדים ואפסים באמת, בדיוק כמו שאמרתם. אחרי זה כתוב לי כאן עוד סיגמנט. סטאק סיגמנט. אתם רואים אותו? והסטאק סיגמנט אומר DW 128 דופ 0. זה אומר, תעשה לי עכשיו קטע אחר בזיכרון, הנה הסטאק סיגמנט. שהוא מתחיל פה, כן, איזשהו סטאק סיגמנט, ותשים בו 128 דאבל וורדס, כן, יותר נכון 256 בייט. אבל מבחינת הסינטקס זה לא כזה... מה זה? הסינטקס עצמו זה לא כזה... ברור, זה אסמבלר. הסדר, זה אסמבלר, אתה תלמד את זה, זה בדיוק ללמוד אסמבלר. עכשיו אני מראה לך איך כותבים תוכנית באסמבלר, אני מנסה להראות לך איך מבינים את זה. אבל האמת היא שזה מאוד מובן ברגע שאתה מכיר את זה. דרך אגב, כשאני שומע יפנית, זה מאוד לא מובן לי. אבל אם הייתי יודע יפנית, זה היה מאוד מובן לי. זה היה אפילו קל. אותו דבר פה. בסדר? אתה עוד רק התחלת ולכן הסינטקס לא ברור. יש הבדל גדול מ-C שרפ. אמרתי לכם שהקורס הזה, הקורס של אסמבלר, הוא קורס לא פשוט. 4-5 יחידות זה גם יהיה על זה? זה לא כרגע הנושא שאנחנו מדברים עליו. בסדר? בוא נתרכז בנושא כרגע של האסמבלר. ואם תרצה אחרי זה אני אסביר לך בהחלט על המבנה של המשך הקורס. טוב? אוקיי. והדבר הבא זה קוד סיגמנט. עוד אזור בזיכרון, הנה הוא פה, זה הסטאק סיגמנט, והנה הקוד סיגמנט. הנה אזור בזיכרון, הנה עוד אזור בזיכרון. ובתוך הקוד סיגמנט, הנה התוכנית שלי. זאת אומרת, את התוכנית הזאת, הקודים האלה, הוא יכתוב פה. עכשיו, הקומפיילר יודע להגיד ל-CPU מאיפה להתחיל את ההרצה. ומאיפה הוא יתחיל? הוא יתחיל בפקודה הראשונה של הקוד סיגמנט. בסדר? סטארט זה לייבל, זה לא ממש פקודה, זה איזשהו, הוא זוכר את הזיכרון, הוא זוכר את המקום של זה בזיכרון, הוא זוכר שסטארט זה פה. אם אחרי זה אני אפנה לסטארט,
הוא ידע שזה הכתובת שלו. אבל אין לו, הוא לא כתוב עצמו, הוא עצמו לא כתוב בזיכרון, אלא רק אם הקומפיילר באיזשהו מקום יהיה כתוב לו קפוץ לסטארט או משהו כזה, אז הוא ידע לקפוץ לכתובת הזאת, זה הכל. בסדר? זה יתורגם לממש מספר. סטארט עצמו לא מופיע, הוא רק בתוכנית מראה לי מקום שיהיה לי יותר קל להגיד לו לאן לקפוץ. בסדר? אם אני ארצה. ועכשיו מתחילות פקודות אסמבלר אמיתיות. לא נגענו בזה, זה יופיע לכם בספר, אתם תבינו לאט לאט את הפקודות האלה. כל פקודה מתרגמת למספרים, כן? לקודים, לכל פקודה יש, כמו שאמרנו, אופרנדים או פרמטרים. ומה שכתוב בראשונה זה את הדבר הזה, move, אני אגדיל את זה, move ax פסיק דאטה. מה זה אומר? זה כאילו תכף תראה. ds, אני כמובן אסביר את זה, תמיר. בשביל זה אני פה. אוקיי, אלה שלושת הפקודות הראשונות, ואיפה הן יהיו כתובות? הן יהיו כתובות באמת בזיכרון פה. בקוד סיגמנט, יהיו כאן כל מיני אחדים ואפסים שיתארו את זה. אני כרגע אדבר על האסמבלר, אבל כשאתם תלמדו וכשנלמד ביחד מתוך הספר, אנחנו נראה ממש את הביטים, איזה אחדים ואפסים יש במקום אלה. אבל בעיקרון מה שכתוב לו כאן, תכניס לתוך רגיסטר, אוקיי? לתוך אוגר שקוראים לו AX, יש אוגר כזה שקוראים לו AX, אתם תלמדו עליו, יש אמרנו 4 אוגרים, AX, BX, CX ו-DX, כל אחד של 16 ביט, אני אומר לו, תכניס את דאטה לתוך AX. עכשיו, מה זה דאטה? דאטה זה הכתובת הזאת. מה שכתוב פה, הוא יכניס. יש כאן איזשהו כתובת, יש כאן איזשהו מספר, מקום בזיכרון. הנה דאטה, כן? תכניס אותו לתוך אוגר AX. בשלב הזה, הנה, אלה הרגיסטרים שלי, אנחנו תכף נראה גם איך אני רואה את זה בתוכנה. AX, BX, CX ו-DX. כן, הם מחולקים לרוב לשניים, כי זה 16 ביט, אז אני יכול לפנות גם לכל בייט בנפרד. כאן יהיה כתוב את הכתובת של דאטה. כתובת של דאטה. יהיה כתוב את זה בעיקרון. ואז אני לוקח את מה שיש בתוך AX, ודוחף אותו לתוך DS, וגם ל-ES. זאת אומרת, AX עובר לפה, בעצם הכיוון הוא פה, כן, לכיוון הזה. ובעצם אני מכניס את הכתובת של דאטה לרגיסטר מיוחד שקוראים לו דאטה סיגמנט. מעכשיו את כל הנתונים הוא יכניס לתוך האזור הזה בזיכרון. זה הדאטה סיגמנט שלו, וגם ה-ES שהוא גם סוג של סיגמנט, אנחנו כרגע לא נוגע בו. אז זה שלושת הפקודות הראשונות. קח את הדאטה ודחוף אותו לתוך הדאטה סיגמנט. תשמור את זה, תזכור. זה מעכשיו, תמיד שנפנה, תמיד, אני לא צריך אפילו להגיד, כל פעם שאני פונה לדאטה, תשתמש בכתובת הזאת. הבסיס של זה, הסיגמנט, האזור בזיכרון, זה פה. פה תכתוב את הנתונים. עכשיו הוא יודע איפה הנתונים. הדבר הבא, יהיה להכניס איפה הסטאק סיגמנט? הוא לא צריך את זה. בסדר, את הסטאק סיגמנט לא הכנסתי לפה, בסדר, אוקיי. בקיצור, הכנסתי את הדאטה, זה מה שחשוב לי כרגע. כן, פשוט מכניס את הכתובת הזאת, דאטה, לתוך AX, מכניס את הכתובת הזאת, נגיד שכתוב כאן 0100, אז הוא מכניס 0100 ל-AX, ואז את ה-0100, מה שכתוב ב-AX, הוא מכניס לדאטה סיגמנט וגם ל-ES. לא, אתה רק אומר לו, תשמע, תרשום לעצמך את הכתובת הזאת. כן, זה לא כאילו, move זה, תכניס את הערך לתוך זה, תעתיק אותו פנימה. בסדר? שימו לב שאני עובד רק עם הרגיסטרים בינתיים, בסדר? לקחתי מספר, הכנסתי אותו לתוך רגיסטר, את הרגיסטר הזה הכנסתי לרגיסטר הזה, את הרגיסטר הזה הכנסתי לרגיסטר הזה. עבדתי עם רגיסטרים בלבד. הדבר הבא שאני עושה זה אני לוקח את PK, כן, שזה גם איזושהי כתובת, איפה היא? הנה הכתובת הזאת, מכניס אותה ל-DX, מכניס אותה לרגיסטר הזה, כן? אז למה זה לא...
LEA, Load Effective Address. לא ניכנס לזה, הוא מכניס את הכתובת לתוך DX. בסדר? אותו דבר. כי זה לא סיגמנט, זה ממש, זה לייבל כזה. אתם רואים שזה, זה לייבל, זה טיפה נראה אחרת, זה משתנה כאילו. Load EA, LEA, תכניס את הכתובת של PK לתוך DX, תכניס 9 ל-AH, AH זה בתוך A, שימו לב, מה שהיה ב-A כבר אני מעלים אותו ומכניס לתוך החלק העליון, A high, כן, יש לנו A high ו-A low, הם מורכבים בעצם משניים, כל אחד 8 ביטים, ביחד קוראים להם AX וזה כל ה-16. אני מכניס רק לחלק הזה את המספר 9 וקורא ל-int 21. כן. יש כאן 3 פקודות, אולי נעתיק אותם בגדול. עוד אין לה שום מטרה, תכף תראה. עוד לא הכנסנו כלום. אז ככה צריך להתחיל כל תוכנית? ככה בוודאי, כן. אבל זה, שוב, הוא כותב לך את זה לבד, כן? אתה לא צריך אפילו לחשוב על זה. נכון? הוא כתב לך את זה? אז לא פתחת תבנית EXE. הלאה. move AH 9 ו-int 21H. אני רוצה שתדעו שאנחנו עכשיו עוברים על המון דברים שהם לא מובנים, כי יש המון מה ללמוד לפני שמצליחים לכתוב תוכנית פשוטה באסמבלר. ולכן אני מסביר לכם את זה מאוד בקצרה. אנחנו נלמד את הכל בצורה יסודית אחר כך, אבל בכל זאת היום אנחנו נצליח להפעיל פעם ראשונה תוכנית אסמבלר. בסדר? ואנחנו נראה קצת איך נראית סביבת העבודה של האסמבלר ואיך זה עובד. זה לא כמו ה-C#, זה נראה טיפה אחרת, זה לא פשוט. בסדר? בואו נראה. אז הנה התוכנית שאני מדבר עליה, load את PK לתוך DX, הנה DX יהיה שווה ל-PK, ו-9 ל-AH, ואז אני מפעיל כאן int 21H. מה זה int? מה זה int? אינטיג'ר, נכון? לא. int באסמבלר זה interrupt. זה אומר עכשיו, זה ממש הפרעה, זה מין סוג כזה של הפרעה. זה אומר למחשב, תשמע, חירום. איזה סוג של חירום? חירום 21. מה שקורה זה שבאותו רגע המחשב מפסיק לעבוד בצורה סדירה על הפקודות האלה, וקופץ לטפל בחירום. interrupt 21. במקרה הזה, החירום הזה, כן? זה אומר, תבדוק בבקשה מה יש לך ב-DX ותשלח למסך 9 תווים. זה החירום. הוא גומר לכתוב את זה למסך, חוזר מהאינטראפט, חוזר מהחירום, כן? ואחרי זה הוא ימשיך לעשות את העבודה פה. wait for any key וכו'. בסדר? הוא יחכה פה עוד פעם איזה סוג של אינטראפט, הפעם כשבתוך AH כתוב 1 וכו'. סליחה, ה-9 הזה זה לא אומר הדפסה, ה-9 זה אומר חירום להדפיס על המסך, וחירום 1 ב-AX כשכתוב 1 זה חירום מחכה להקשות. מה? למה 21H? כשדיברנו על המבנה של ה-CPU, אמרנו שיש בו עוד הרבה מאוד דברים, לא את הכל תיארנו. יש יחידה בתוך ה-CPU שהיא מקבלת חירומים כאלה, אינטראפטים. אם למשל לחצתי על מקש, או מישהו לחץ על הריסט, או כל דבר שה-CPU עכשיו חייב להפסיק את הכל ולטפל קודם כל בחירום הזה. עכשיו, סוג החירום זה המספר. במקרה הזה 21H שולח אותו לאיזשהו מקום שהוא יודע לעשות בו כמה דברים. למשל, לקרוא ולכתוב מהמסך. אם הוא בודק מה כתוב ב-AL, אם כתוב 9, אז הוא כותב למסך. אם כתוב 1, הוא מחכה שמישהו ילחץ על המקשים. אוקיי? קצת עזרה מסביב יש לנו. אבל לא הרבה יותר מזה. את רוב הדברים אנחנו ממש נצטרך לכתוב לבד. בסדר? במקרה הזה שמת לב שכדי לכתוב למסך,
בעיקרון אני ממש צריך לכתוב את כל האותיות אחת-אחת. בסדר? טוב. אני רוצה להראות לכם רק את הסוף, בסדר? exit to operating system, שוב מכניסים כאן איזשהו ערך ל-AX, עושים עוד פעם interrupt 21, אותו interrupt שמטפל בכל הדברים שקשורים ל-IO פחות או יותר, וכותבים את המילה ends, אוקיי? ופשוט, ויש כאן את ההתחלה. עכשיו כל זה דברים שנכתבו מראש לבד בתוכנית, אנחנו עכשיו נפעיל אותה, נראה אותו כותב את הפרס any key, מחכה למכה שאנחנו נלחץ, נעבור את זה, נראה קצת את המסכים, ובסוף התוכנית שאנחנו נכתוב היום, זה נשנה את הפרס any key ל-Hello World. וכך אנחנו נכתוב את התוכנית Hello World שלנו באסמבלר, בסדר? ואפילו אם תרצו, מי שירצה יכול להכניס למשל לתוך BX את המספר 8. או כל מיני דברים מטורפים מהסוגים האלה. בקיצור, אתם תראו שאתם יכולים לעשות דברים בתוך האסמבלר, ואתם תראו איך רואים אותם, אתם תראו איך רואים את הזיכרון עצמו, איך הוא נראה, ואני אראה לכם ממש איך ה-8086 עובד. 21 זה מספר שהוא חלק מהאסמבלר של ה-8086, זה איזשהו מספר שה-CPU מכיר, כן? אנחנו אומרים לנו ככה תכתבו למסך. תעשו int 21h. מה ה-h הזה אומר דרך אגב? הקסדצימלי, בדיוק. כתוב כאן 33 בעצם בדצימלי, כן? 2 כפול 16 ועוד 1. בסדר? בדצימלי זה 33. interrupt 21h זה אומר ל-CPU תעצור ותעשה משהו בשבילי. הוא משהו ספציפי, כן. לפי מה שכתוב ב-AH. אם כתוב 9, אז זה אומר תחפש את DX, יש שם כתובת ב-DX, הכתובת של PK במקרה הזה. ותתחיל לזרוק את האותיות שיש שם אל המסך, עד שאתה מקבל דולר. אתם רואים את הדולר הזה? כאן הוא יפסיק. תכף אתם תשחקו עם זה קצת, בסדר? יהיה לנו עוד טיפה זמן. בואו נראה קצת רק איך זה עובד קצת, ואחרי זה אני נותן לכם להשתעשע עם זה. תראו, כדי להפעיל עכשיו את התוכנה, מה שאני עושה זה את הדבר הבא. אני עושה לו emulate. באותו רגע הוא בעיקרון התחיל לעבוד. ואנחנו נראה כל מיני דברים שקשורים. קודם כל